בהרצאה. עכשיו אנחנו כבר ותיקים. פולי ברונשטיין, שלום. היי בני, ברכות על העלייה לאוויר. תודה, תודה. מאוד מרגש. תודה, אכן כן. מנכלית דרכנו, ספרי לנו מה זה דרכנו, תכף נדבר על הקמפיין שלכם לקראת ביקורו של דונלד טראמפ. דרכנו היא תנועת שטח מאוד מאוד גדולה, שהמטרה שלה היא בעצם לארגן את הרוב המתון הישראלי לפעולה. אנחנו יודעים היום שבמרכז, בשמאל, בימין, הדתיים והחרדים והחילונים, בכל הארץ יש אנשים מתונים שחולקים תפיסת עולם ואת החזון שלהם לישראל, אבל הם יש בבית חדישים או מיואשים ולא נשמעים. מה שאנחנו שומעים לרוב בישראל זה קולות מאוד קיצוניים מכל הצדדים. אנחנו היינו רוצים להעיר את הרוב המתון ולהפוך אותו לכוח פוליטי גדול. לא מפלגתי, אבל פוליטי, כזה שיודע לקדם אג'נדות, ערכים, מסרים. מי עומד מאחוריכם? מי מממן? מי שמממן זה תורמים פרטיים, ישראלים וגם יהודים מחול. אך ורק אנשים פרטיים, אבל גם הרבה מאות של תומכים שלנו שתורמים סכומים קטנים חודשיים כל חודש. ככה אנחנו צריכים להחליט את הפעילות. יש לנו ועד מנהל של 13 חברים, היושב ראש הוא איש העסקים והיזם קובי ריכטר, אבל בעיקר דרכנו היא תנועה של מתנדבים, של פעילים, ממש בכל הארץ. אתם בעד מה? פתרון שתי המדינות? זה אנחנו בעד פתרון שתי המדינות, ובעיקר היום אנחנו מרימים קמפיין מאוד מאוד גדול שתומך בהתרדות מהפלסטינים. כי אנחנו רואים את הביקור של טראמפ כהזדמנות מאוד גדולה להסתכל לצד של יהודה ושומרון, לראות איך אנחנו יכולים להיפרד מקרוב לשלושה מיליון פלסטינים שחיים שם. אנחנו מקווים שלהיפרד מהם בצורה שקטה ומדינית כזו שתאפשר לנו לשים גבול בינינו לבינם, גבול שהוא נוח לנו, גבול שיאפשר להם לבנות לעצמם בטווח הארוך ובצורה הדרגתית מדינה מצליחה לצידנו. והנה מגיע טראמפ, ונראה לי שהוא בעניין. יאמר מי שיאמר, איך אתם הרוב הדומם? זה שמאל, והשמאל הפסיד בבחירות. מה את עונה לו? שתי מדינות זה לא המדיניות שלנו. שתי מדינות זה המדיניות הרשמית של ראש הממשלה. ראש הממשלה דיבר בבר אילן על שתי מדינות, ומאז בעצם לא חזר בו. אפילו אני חושבת שהוא חזר על זה לפני כמה חודשים שוב, שפתרון שתי המדינות הוא הפתרון המועדף, ולכן אי אפשר להגיד שזה פתרון של שמאל. ואגב, בני, יש רוב בציבור, אנחנו רואים אותו, בטח גם אתה ראית הסקרים, באופן עקבי כבר שנים. כן, יש רוב בציבור שתומך בשתי מדינות, ורוב בציבור שתומך בהתרדות מהפלסטינים. זה נכון שראש הממשלה אמר את נאום בר אילן המפורסם, לפני הבחירות אגב הוא חזר בו בחצי פה, אחרי הבחירות הוא חזר בו מהחזרה, אבל הוא לא עשה כלום בעניין של שתי מדינות. אז במובן הזה פיו היה בעקבות הלחץ הכבד של אובמה, ואת לא רואה שבפועל קרה משהו בעניין המדיני. אני חושבת שהסיבה שראש הממשלה עדיין כן תומך בפתרון שתי המדינות, גם אם לא מדינה עכשיו, גם אם מדינה מפורזת פלסטינית וכו', בגלל שיש היעדר של פתרון אחר, שהוא פתרון אחראי ולא מסוכן. איך מדינה פלסטינית, אתם רואים מה קורה כאן באזור, סוריה, עיראק וכו', איך מדינה פלסטינית תשקיט כאן שקט ושלווה? מה, אפשר לבטא נגיד את פיקוד מרכז לפי החלום המדיני שלך? לא יצטרכו את השלום וחיטטו חרבותם לעתים? למה את שוחקת? קודם כל הלוואי. שלום? לא, אז זה מדיני. אני מרוצה לקוות שרוב הישראלים עדיין יוצאות על דם מייחלים לשלום, אבל אנחנו פחות מדברים על שלום ויותר מדברים על הסדר כזה, שאגב אפשר לעשות אותו במספר פעימות, כזה שעדיין מפרז את המדינה הפלסטינית. לא צריך מחר בוקר למסור את המפתחות של יהודה ושומרון לאבו מאזן. אפשר לעשות דברים בצורה הרבה יותר הדרגתית. אפשר לא לעזור. לא ניסינו את זה כבר באוסלו, תגידי. קודם כל ניסינו את זה באוסלו, ואז זה נעצר. אבל הנה עובדה שאוסלו עד היום, אבל אוסלו עד היום חי וקיים, וגם הישראלים צריכים לראות. הקמת החומה בינינו לבין יהודה ושומרון שיפרה את הביטחון שלנו באופן משמעותי. ובסופו של דבר הרשות הפלסטינית, כמה שאנחנו כועסים על ההסתה וכו', היא עדיין מתנהלת בשיתוף פעולה ביטחוני עם הצבא של ישראל, והיא עדיין מונעת פיגועים ומונעת את עליית החמאס וכו'. אז צריך להגיד, גם בין הפלסטינים יש קיצוניים ויש מתונים יותר. וכשאתה מסתכל על חמאס ועל מה שיכול לקרות ביהודה ושומרון, אם אתה לא תלך ותנהל מסע ומתן מול החלקים היותר מתונים בציבור הפלסטיני. אבל גם החלקים המתונים מדברים על קווי 67, כידוע, אש"ף הרי הוקם הרבה לפני
ההתנחלויות, 64 כמדומני, לא הייתה שום התנחלות. קווי 67 זה אומר חציית ירושלים, זה אומר שגם אגפים בשמאל הם נגד. איך את מגיעה לפתרון? אני לא מדבר על פינוי כמובן, מאות אלפי מתיישבים שגרים שם. זה נראה לך מה. בני, אין ספק שגם הפלסטינים יצטרכו להתפשר וגם הפלסטינים יצטרכו להקריב ולעשות צעדים אמיצים, ובלי זה לא יקרה. אנחנו לא משלים את עצמנו שאם ישראל רק תרצה, זה ייפטר. אוקיי. אבל אנחנו מאמינים שיש היום קונסטלציה מדינית מאוד מאוד מעניינת. הסיפור הזה של נשיא אמריקאי שהוא מאוד פרו-ישראלי, שדואג מאוד לאינטרסים של ישראל ומחויב להם. כפי שאגב ראינו את הקואליציה הזאת חוגגת ומצחונו, כי היא יודעת שהוא לא ייתן למצדה ליפול שנית, נכון? בגלל זה הוא לשנום על המצדה. בתוך קונסטלציה מדינית כזאת, זה מעניין כן לחזור לשולחן המסע ומתן, בחסות של מדינות ערביות סוניות מתונות, ולראות האם בכל זאת אנחנו יכולים להתקרב קצת, והם יכולים להתקרב קצת, ולהגיע להסדר שוב פעם, לא צריך שלום. לא צריך שלום. מספיק הסדר שמאפשר כבר מחר בבוקר מיזמים כלכליים משותפים גדולים. כשאני עובד ב-443 ואני רואה למשל את הגשר הרכבת המהירה מתל אביב לירושלים, אני רואה את זה בעיניים, לפי הפלסטינים זה יהיה בידיהם, יש שם שלום? הרכבת לא תאוים? שוב אני אומרת, יש נוסעים ונותנים ישראלים ויש פלסטינים, כל אחד יודע מה הוא יכול לתת ומה הוא לא יכול לתת. דבר אחד אני יודעת, שנתניהו ממשיך להסתכל בעיניים של הציבור הישראלי ולהגיד להם אין סיכוי, זה לא יעבוד, אבל הוא לא מספיק מנסה. ואני אומרת עוד פעם, ישראל חייבת כל פעם לנסות, וגם הפעם לנצל את ההזדמנות הזאת ולחזור לשולחן המסע ומתן, שוב בחסות אזורית ובחסות של מתווך אמריקאי. אסור להפסיק לנסות, כי גם צריך להגיד, בני. אתה כל הזמן נדבר על הסכנות של שתי המדינות. בוא נדבר על הסכנה האמיתית למפעל הציוני, שהיא סיפוח של יהודה ושומרון. הייתה ציפי חוטובלי קודם על הקו, אמרה, הגיע הזמן להכיל את הריבונות הישראלית על שטחי יהודה ושומרון. נו, בחייך, אם יש איזשהו ישראלי שפוי בנפשו שרוצה לסרטט את הגבול של מדינת ישראל מסביב לקרוב לשלושה מיליון פלסטינים, ולעשות מה? לאזרח אותם? מה? לשלם להם דמי ביטוח לאומי? אנחנו רוצים לקחת אחריות מהרשות הפלסטינית על כל הפלסטינים האלה? אני חושבת שאין אדם אחד שמאזין לנו עכשיו שהיה רוצה שזה יהיה. פולי ברונשטיין, סליחה, מנכ"לית דרכנו, אתם עם קמפיין לקראת ביקורו של דונלד טראמפ. תודה רבה על הדברים. תודה לך, בני, להתראות. תודה. מתחברים ליהדות מכל מקום, עם מכאן מורשת. 92.5, 90.8, 90.5 ו-100.7 FM. כאן מורשת.